אז אנחנו נכין רליה, שזה בעצם תבשיל עם פרגיות. זה כמו מעורב ירושלמי, אבל בלי כבדים ובלי זה. אנחנו עושים את זה בדרך כלל על מצע של אורז. טוב, אז אנחנו נתחיל עם האורז. כוס מידה, אצלי, זה רק בכוס הזאת. וואו. כן, ויש את הכוסות מידה האוניברסליות. כמה כאלה יש לך בבית? האמת שרק שתיים. לא שאני מנבט לך שהיא תישבר, אבל אם חלילה קורה משהו, אין בישולים בבית. אחת לגיבוי, יש לי אחת לגיבוי. אז אנחנו נזוג לכאן. אני, איך שאני מכינה את האורז שלי, זה על כל כוס אורז, כוס וחצי מים. מאמן. טוב, אז אחרי ששטפנו את האורז, אנחנו נזוג את זה לתוך הסיר. ככה, בלי שמן, בלי כלום? רגע. עכשיו אנחנו נשים מעט שמן. ושלוש כוסות? כן. אחלה. מלח אני אשים? כן. זהו. ערבוב. מכסים את הסיר, נותנים לזה משהו כמו כמה דקות על להבה גבוהה, ואז מנמיכים. משהו כמו רבע שעה, 20 דקות, יש אורז. דבר הכי... אורז ישראלי זה הדבר הכי קל שיש. בינתיים, כשהאורז שלנו מתבשל, אנחנו נכין את הרליה. את הפרגיות, את יכולה לעזור לי בלחתוך לקוביות? בוודאי. טוב, אז אני מוסיפה את הבצל החתוך. שמת שמן? לא. לא שמים שמן? לא. אני בדרך כלל לא אוהבת לטגן בצל, זה משהו שטיפ שלמדתי מאמא שלי. אוקיי. והבנתי שפעם היו מבשלים ככה. כי כשאת שמה שמן ואז את הבצל, קודם כל הבצל יש הרבה נוזלים. יחד עם השמן זה מתחיל ממש לקפוץ. ברגע ששמים קודם את הבצל בלי השמן, נותנים קצת ערבוב, כאילו לקלוט את הבצל ואז הוא מתעדה, לעדות את המיצים ואת המים. ואז, קודם כל, זה מתבשל יותר מהר. אוקיי. וזה לא קופץ לנו. די, וואו. כן. אוקיי. אני מוסיפה עכשיו את השמן. רואה? אני בודקת אותך. זה קופץ פחות. עכשיו אני אכניס את התפוח אדמה. מה שנעשה עכשיו, אנחנו נזיז את התפוח אדמה יחד עם הבצל, הצידה, וזה כדי לחסוך בכלים, כאילו במקום להעביר את זה עכשיו לעוד קערה, נשפוך את הפרגיות היפות שחתך. אז עכשיו, אחרי שהפרגיות החליפו את הצבע ללבן, נתחיל עם פטריות. את הפטריות את יכולה בבקשה לחתוך לי לפרוסות כאלה. רוצה שאני להשתמש בכמה סוגים? זה השלב שאני מטבלת את התפוח אדמה ואת הפרגיות. אנחנו נוסיף פלפל שחור, קורקום ומלח. זהו. ערבוב קל, ואנחנו נוסיף את הפטריות כבר. מעולה. וואו. זהו, אנחנו נסגור מכסה וניתן לזה להתבשל. שמנו את זה על מצע של אורז. תראי לי ילד שלא היה רוצה לאכול כזו מנה. בתור ילדה, אני עפה על זה. שניתם? איך אומרים בתיאבון, בפרסית? נושה ג'ון. כן, כל הכבוד. נושה ג'ון. נושה ג'ון. מה זה אימצתי? כן? אימצתי לחיים. איזה כיף. אין דברים כאלה. איזה כיף. וואי, איזה כיף לי. יום ממש. שישי בצהריים? רליה. רליה. יום שבת בבוקר? רליה.